אני קורא, בסדר. איזה חמוד. איזה חמוד.
תדבר מול המצלמה. הזמנתי אותה מיוחד. בסדר, מול המצלמה. קח את המצלמה. אנשים מכירים אותה, היא הרבה דברים עשתה בזוגות, באמת, הרבה דברים. אנחנו נותנים את הבמה. היא נתנה הרבה הצעות, והרבה הצעות לזוגות, לאנשים. תודה שבאתי לא, אני מבקש שתציגי את עצמך בפני הקהל הנהדר הזה, לא כל יום יהיה לך קהל כזה, ולא כל יום יהיה לך מרצה כזאת. אני רוצה שנשמע. אז ערב חוד, קוראים לי אורית אברהם, ואני מומחית להתאמת אנשים בגישת ה-NLP. הרבה אנשים שואלים מה זה NLP. מישהו שמע פה מה זה NLP? כן. אז אני אסביר לכם מה קרה בקצרה למי שלא יודע. N זה הנוירו,